שלום ספיר, מה שלומך? הבנתי שעוד כמה ימים יש לך יום הולדת. איזה כיף! אני רוצה לאחל לך מזל טוב, הרבה בריאות, אהבה, חברים טובים. איזה כיף, נכון? ילדה גדולה, בת 7. איזה כיף! מזל טוב, מזל טוב. היום יום הולדת, היום יום... זה לא היום. זה עוד כמה ימים. טוב, אז עוד כמה ימים יום הולדת, עוד כמה ימים יום הולדת, עוד כמה... לא. אז לא משנה. אז אני מאחל לך מעכשיו יום הולדת שמח, וזהו. אני אוהב אותך, ואת יודעת איך קוראים לי? קוראים לי טוקי, כולם קוראים לי טוקי. את יודעת למה קוראים לי טוקי? כי אני טוקי. איך אני יפה? אני יפה, נכון? אני יפה, תודה. כולם אוהבים את טוקי, וטוקי אוהב ילדים. כולם אוהבים את טוקי, וטוקי אוהב את הילדים. נשיקה, חיבוק. לילה, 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 לילה. מזל.